שלום לתלמידי איזי ווי. בשאלה הזו אנחנו רואים שאנחנו נשאלים על חפיפה. יש לנו שלם, יש לנו קבוצה אחת, קבוצה שנייה. יש לנו, לא עושים תורניות כלל, שזה הקבוצה הריקה, וחפיפה. אז מה אנחנו עושים בשאלות כאלה? רושמים את הכל בנוסחת החפיפה. מה הנוסחה שלנו? סכום קבוצות מינוס החפיפה. זה שווה לנו לשלם מינוס שטח ריק. ברגע שאנחנו זוכרים את הנוסחה, הפתרון מאוד פשוט. סכום קבוצות, 21 ועוד 28. החפיפה, 14. זה שווה לנו לשלם 38 מינוס השטח הריק, X, עליו אנחנו נשאלים, על האלה שלא עושים שום דבר. אז עכשיו, בוא נפתח סוגריים, נכנס. אנחנו מקבלים 35 שווה לי 38 מינוס X. X שווה 3. לכן התשובה היא תשובה מספר 2. לשים לב, לא להתבלבל עם תשובה מספר 3 שהיא 4.